שלום לכולם, ברוכים הבאים לסורווייבל שלי. זה כבר פרק רביעי, מי שלא יודע. אז לפני הפרק הזה עשיתי את הדלת פיסטון, כי שכחתי את התהליך, אז בדקתי ביוטיוב והנה הדלת. אז היום אני רוצה לעשות כבר פורטל לנדר. אז יש לי משימה להביא גם לעשות חווה של זה, לעשות חוות פרות ולעשות פה חווה של חיטה, של להביא את הפרות. אז אני אתחיל בחווה כמובן. יש לי סליט של 5, יש את הזה, וגם אני רוצה להרוס בפרק הזה את הבית הזה שלנו נקרא לזה. טוב, ועוד פעם אין לי עצים כמובן, כי בזבזתי הכל על הדלת פיסטונים, לכן את הפיסטון, להסתיר את הפיסטונים והכל. אז הרדסטון להסתיר. ואם מישהו ירצה לדעת איך בונים את זה, אני אעשה מדריך, למי שלא יודע. יש לי זה כאלה. אני מכיר שתי שיטות. אני בטוח ש... טוב, וגם אני צריך לפני שזה, אני צריך להכין לי כלים מאיירון. בואו נראה תכף מה מצב הבגדים, הבגדים בסדר. ואוכל כמובן אני צריך. זה כבר, אני אקח שתי פרות, אני אקלה אותם באיזה משהו. וזה. ואז את כל הפרות שיש באזור אני יכול להרוג אותם. מה אני אעשה בהם? וזה יהיה אוכל בשבילי. כי אני לא רוצה להיות תקוע, גם כל הפרקים הקודמים הייתי תקוע כמו בלב. נכין תכף. חרב, אני אשים ספר בתיק, שאם תשבר לי בנדר, שאני לא יתקע בלי חרב. ואני אכין כלים איפה איירון, כפיקקס, שבל ואקס, וסור נתן, גם יתר ביטחון, פלסטיק. בואו נסדר עכשיו את האינבנטורי שסדר פה. טוב, האינבנטורי מסודר. גם לא צריך, נשאיר עליי, איזה. בינתיים זה בתור התחלה, לא... בהמשך אני אעשה גינה כזאת גדולה. אני בינתיים עושה פה משהו כזה לפרות, משהו קטן, לא גדול. אני יודע שאני יכול במקום לעשות את זה, אבל אני לא רוצה, זה לא כל זה. זה בינתיים יהיה לפרות. אני אעשה את זה יותר גדול, אני צריך עצים. טוב, אני אחזור אליכם כשיהיה לי עוד עצים, כי זה סתם בזבז זמן מהפרק, אז אני אחזור אליכם. טוב, חזרתי, והנה אני בדרך הביתה כבר. אני אשן לפני.
יש לי פה בואו הפוך הכל דשא לפחות כמובן, ויש לי 13 חוקים הנקודות האלה כשאני אסיים את זה כבר צריך לעלות משהו כזה זה ככה בינתיים שלי גמרו לי עצים עוד פעם אם יישארו מתישהו לפני פרק אני הולך לאסוף מרתון עצים לפני זה פרק הבא לפני הפרק אני הולך לאסוף מלא עצים סתם אני נתקע לפרקים בלי עצים הולך לחצור זה חווה שלי בינתיים של האוכל יהיה לי גם, אני יכול לשים לזה אוכל כמובן יש לי כבר איפשהו לבה, לפני הפרק הלכתי לעשות סיבוב כזה, אז מצאתי לבה, יש שם במדבר יש בערך איפה שמצאנו את הפירמידה, יש שם לבה אז אין בעיה מבחינת לבה, לא צריך לחפש מכל הפרק הזה לבה אני גם רוצה שרוצה לחפש ויץ' יהיה לי גם פוטטו תביא לי את זה אני אחפש באמצע פרק שלא תגידו שגיליתי או משהו טוב נראה לי זה מספיק בינתיים סתם אני בית יש לי 28 יאללה בוא נמשך את הפרה הזאת צריך בלוקים, לא לא יש פה עוד מלא פרות, אני יכול להרוג את שניהם ואחת לאחת שלוש סטייק לא טוב שיש לי ככה מה? תבוא אין סום שזה קורה וככה אני לא לא ידעתי שהיא יכולת לא תחזור לשם יופי
זה נהפוך ללחם. בשיטה יותר מהירה. עכשיו יש לי לחם אני עושה את זה כשיש לי את זה. יש לי אוכל קצת בינתיים, זה טוב. זה כל מה שאני צריך לעשות, ולא כמנהגה. עכשיו אני צריך דליך רעירה. תראו למה אני אצטרך את הדבר הזה. מים והולך ללבה, תכף תראו פה לבה גם. אני רוצה לקחת שיהיה לי לבה בה, אני חולצה אותה לחצי שם באמצע, שבחלק אני הופך לאובסידיה. רגע, שכחתי להתחיל. ורגע, אני משתמש בפקודה הזאת שסיפרתי לכם, שאתה עושה את הטיפי, את השם שלך ואת הנקודות ציון בשביל את הבטח. שישים וארבע ומאתיים עשרים זה 23 זה אני רק אבטל את זה ועוד פעם שכחתי לך. טוב, ועוד פעם אין לי עצים. זה ואני הולך להביא קצת עצים. אז יש פה עוד קרה. נרוג אותו וקבל עוד 3 עוד 3. להכין דיימונד פיקקס ואז אני מתישהו רוצה גם להכין את זה של השופים, אני צריך לקרוא דיימונד או דיימונד פיקקס זה שמצאתי את הפירמידה וגם מזל שהיה בצ'סטים דיימונד רגע, אני חוזרת. טוב, חזרתי. עכשיו אני יכול ללכת ללבה. זה לשם. עם הפירמידה. וכמו שאמרתי, אני עדיין לא יודע מה זה. אם יהיה קצת רעש אני מצטערת. אני זוכר שהייתה פה איפשהו לבה. ואם לא זה לא טוב שם. צריך לחפש מעט אחד. צריך לחפש מעט. הנה נראה לי הנדל. وصل تسكير عندي فضل تعرف الشغلات ما بدأت تركنيش في تفكيرات نروح نصدر كمان شو نسيب نزاد يطير عشان نغير طول
אין לי כוח עכשיו להריץ כאלה. או זה מקום שטוח? את זה אני אצטרך מתישהו. בסוף. שומע זומבי לידי, זה לא טוב. וואו, כמה זה טעות, זה דווקא שווה להראות אותה. אבל אין לי כוח שבתעסק עם כל המובים. איך קוראים את המדבר? מצאתי סוואנה. שלא יודע מה זה, זה המקור החדש מ-1.7.2, כן? או, רביעי, זה טוב. נראה לי אני סימן לי את הפרק הזה, נראה לי. כן, נראה לי הפרק הזה אני עושה כבר כמה ימים, מצאתי רביעי. טוב, עובד פה מלא פרות, זה טוב. אוכל, זה טוב לעכשיו בשבילי. ניקח לי קצת את העצים האלה. כי עצים, אני אוהב את הצבע שלהם. איי איי איי. עכשיו גם נעזור גזע. שיהיה לי בבערה כאילו עצים, זה כל פעם צריך. זה גם משמש אותי כבלוקים, גם איי איי. זה שיש פה פריץ אז אם לא הייתי נופל ערבים. טוב, יאללה. בוא נקפוץ לערבים. טוב, אני נמצא שם גם מנגנים. איי איי איי. טוב, זה כבר לא... יאללה, אני קופץ לערבים. מים. וואו, ראיתם שנפלתי. יאללה. יש לי מקוש איירון, אני אשתמש בו, אני רוצה לא להשתמש. אני אוסיף את האיירון, עכשיו אני לא אתחיל להתחמק במיוחד. יאללה שיתפוצץ, אני כוח. נראה לי לא ישב לי כל כך לקפוץ למטה. טוב, בוא נחזור לגב. לא, מה אני עושה? זה לחמם את זה. טוב, את העצים אני אשאיר עליי. את האוכל הזה אני מחמם. עכשיו לילה, זה יהיה טוב, אני יכול לחפש. וואו, כמה מובים. חיים לא ראיתי כל כך הרבה. שם סקלטון, סמק. מחפש פה איפה עלה, אני זוכר היה פה איפה שהוא לא פה, שדמיינתי לה, אבל לא זוכר. אני מקווה שהיה פה. אני לא הולכת כזה. אבל לא הבנתי מה זה, זה עיר כזה, מה זה?
אבל מסכים לי את המשקשת מחושפת, זה טוב. קיבלתי, אבל קיבלתי אוי, זה שיביתי קצת אוכל שיהיה עליי בשביל לעשות טוב, אז אני הולך לבית ולחפור מעל עכשיו נתחיל לרדת או, זה היה קל טוב, לא כזה טוב אבל מצאנו לבה וואו, כאילו נפל עכשיו תראו למה רציתי להביא קדימה כל זה אני רוצה שישאר פה אני אצטרך לבה בעתיד שתהיה ישר לנדר בסוף הוא הגיע הפרק הזה כי הלבה מצאנו יש פה משהו לא כזה לא זה מזל טוב, אני אחזור אליכם כשיהיה לי איזה 14 אובסידיאן, 4 לשולחן הזה של הכישופים ו10 לשער של הנדר. אז שנייה אני רק אגמור את הבלוק ואני אחזור אליכם. טוב, וחזרנו, יש לי הנה 14 אובסידיאן. עכשיו אני אעלה למעלה ויעשה כבר את השער ונגמור את הפרק הזה. בפרק הבא ניכנס לנדר כבר. שכחתי, אני גם רוצה להרוס את זה, שכחתי כבר את זה. פה איירון
וככה כן. בואו נחליט איפה נעשה את זה, נראה לי אני אעשה אותו פה. בלוק לעלות על למידה. עכשיו בלוק ככה בשביל שאני וככה ככה והנה השער לנדר. הנה השער, אני רק אעביר הכל ואני אעשה את זה. נכין רק עוד צ'סטים. ביג דאבל צ'סטים שרציתי. פה למזל לא צריך לפתוח כל שנייה דלת. לוחצים על זה, רק יש לי דלת. בוא נשים כל מה שאני צריך. צריך פה האוכל שלי. צריך לאכול. יש סטייקים, טוב. הכי הרבה בינתיים מתחילת העונה, יש לי אוכל. בואו נשבור את צ'יסט אחת. יאללה, זה אחר כך שוברים את הצ'סט. ואנחנו שוברים את הבית הזה, ואז מדליקים את השער לנדר ומסיימים את הפרק. הפעם אני מרגיש שזה היה דווקא פרק ארוך, זה טוב. כי אמרתי, אני אעשה פרקים ארוכים, הפסקתי גם לעשות סטופר. כי אני אומר לעצמי, למה לעשות סטופר? אני רוצה, אם כל פעם אני עושה את זה, אני כל פעם מכוון את זה, בהתחלה למשל, שהתחלתי רק לצלם את הזה, אמרתי לעצמי, אני אעשה כל פרק חצי שעה, ובכלל לא עשיתי חצי שעה, עשיתי בערך 17 דקות, דווקא פרק של אתמול שהעליתי של הסרווייבל, שאני בונה את הבית, מי שראה כמובן, מי שכנראה, אז יודע, עשיתי את 32 דקות. אני שובר את זה, כי אני לא כזה צריך את זה. וסתם, גם סתם הורס את היופי של המקום הזה. דווקא הספאון שלי היה כמו שצריך. רק חסר פה איזה ויליג' ליד הזה, במדבר או איפשהו. ובכלל טוב בשבילי. הפרק הבא אני כבר אכנס לנדר. זה נדר בפרק הבא, אני שברתי את כל הבית, אני אעשה רק דברים. בצ'סט אני צריך לשים את זה. מה זה, אני צריך להפעיל את הפורטל. סתם שמתי בזה שהוא נותן את הפורטל הזה, ובעצם את זה אני צריך. ופה אני אשים את הפורטל. וזהו. יאללה, אתם מוכנים לרגע הזה? נפעיל את הפורטל. והנה הפורטל לנדר. אז נתראה בפרק הבא של שאני משחק סרווייבל מול בסינגל פלייר.
אז לייק, סובסקרייב וקומנט וביי.